שלום צופים יקרים, מאוד בוערים בלב של האדם. הנושא שכל כך בוער בציבור האשכנזי בין הפלגים האלה זה החוק הגיוס. שהם יחרימו את הבחירה ולא יצביעו בכלל הבחירות. ראש עיריית בני ברק לשעבר לא יהיה ריאלי בכלל. בסגנון הפעולה נגד צה"ל צריך לפעול וצריך לדבר בעניין חוק הגיוס של בחורי הישיבות הקדושות. אל תדברי בצבא, אתם חלשים, במריבות, באקשן. שלום צופים יקרים, השם שלי זה בנימין גרסטל. אני מעוניין לדבר איתכם על כל מיני נושאים עד הבחירות שקשורים לבחירות, והנושאים הם נושאים מאוד בוערים, מאוד פוגעים, מאוד בוערים בלב של האדם. שבוע אני רוצה לדבר על נושא מאוד כאוב, מאוד בוער כאש, המחלוקת בציבור האשכנזי בין הפלג הירושלמי הקיצוני בראשותו של הרב אוירבך לבין הפלג הבני ברקי המתון בראשותו של הרב שטיינמן. בימים האחרונים אנו רואים את המחלוקת בוערת ובוערת בציבור האשכנזי בין הפלג הירושלמי הקיצוני לפלג הבני ברקי המתון. הנושא שכל כך בוער בציבור האשכנזי בין הפלגים האלה זה החוק הגיוס. ובכללם הנושא הבחירות. שהפלג הירושלמי בראשותו של הרב אוירבך מאיימים בעיתון שלהם הפלס שהם יחרימו את הבחירה ולא יצביעו בכלל הבחירות לכנסת, ועל ידי כך שהם לא יבחרו, לא יצביעו בבחירות ברשימה של יהדות התורה, דגל, ג', אז המקום השביעי של הרב הגאון של הראש עיריית בני ברק לשעבר לא יהיה ריאלי בכלל, ובקושי כן המקום השמיני של הבן אדם החדש בכלל לא יהיה ריאלי. המחלוקת היא כבר כמעט שנה וחצי שהיא בוערת ובוערת. הסגנון הדיבור והסגנון הפעולה נגד צה"ל ובעד צה"ל והדרך שצריך לפעול וצריך לדבר בעניין חוק הגיוס. ואיזה חוק גיוס? של בחורי הישיבות הקדושות שלפי הפלג הירושלמי של הרב אוירבך מזהירים ואומרים אל תדברי עם הצבא. כי למה? כי ידי כך הצבא נכנע ואומר אתם חלשים, ויקח את החלשים שבבחורי הישיבות, יעשה להם שטיפת מוח ויקח אותם ויעשה שהם יהיו בצה"ל, וזה לא טוב. מה שלפי הפלג הבני ברקי אומר, הכי טוב זה לא ללכת במריבות, באקשן. הכי טוב לדבר איתם, לנסות לשכנע אותם, לנסות להסביר להם מה טוב ומה לא טוב בינינו, לנסות לתאם את זה, שהכל יהיה בסדר. הפלג הירושלמי הוא יותר קיצוני מהפלג הבני ברקי, לכן הוא מאוד מאוד נלחם נגד הגיוס. ולכן המחלוקת נהייתה בשבוע האחרון יותר חזק ויותר עמוק. ולמה? בגלל לפני שבועיים משטרת ישראל באמצע הלילה פשטה על ישיבת פונוביץ', לקחה כמה עשרות בחורים למעצר.
אך השאירה אצלה 4 בחורים שהם סרבני גיוס, ו4 אלה הם הפלג הירושלמי, הפלג הקיצוני, הפלג הנלחם נגד צה"ל. ועל ידי כך אנו רואים מדי יום, מדי שעה, הרבה אקשן, שריפת פחים, מריבות, קללות לכל השוטרים נאצים. לכו לגרמניה, נאצים כמוך. לקרוא לשוטרים כל מיני קללות שלא צריך לצאת מהפה של בחור ישיבה. קוראים לשוטרות שבאות ועוזרות עם השוטרים שייגץ, פושעת, נאצית. ולשוטרים נאצים. ההפגנות האלה בכלל לא מאושרות בכלל. הן בכלל לא מאושרות על ידי המשטרה. הם באים ומפגינים בלי אישור. ועל ידי כך גורמים לבעיה הלכתית גדולה מאוד, שלא באשמת המשטרה. בעיה של אישה שהיא לא נשואה או היא נשואה לגעת בגבר שבחור ישיבה לא נשוי או שהוא נשוי אבל לא לה. ולמה הן נוגעות? כדי לעצור אותם על הפרעת סדר היום, הפרעה שאינה מאושרת. לפי מה שאני חושב, חייבים לעזוב בזמן הקשה הזה את כל המחלוקת בצד, ללכת באחדות ולהצביע, לפי האשכנזים והחסידים, מצביע ג' ליהדות התורה. בידי כך יוכלו חברי הכנסת החרדיים מיהדות התורה להגן על בחורי ישיבות מפני הצבא, להיות חזקים ולעשות חוקים, לעשות הכל כדי שהצבא יבין שלא נלחמים בבחורי ישיבות. זה לפי מה שאני חושב. אשמח מאוד לקבל את דעותיכם במייל שלי שיופיע פה, תגובותכם. אתם יכולים גם להגיב בפוסטים שאני אכתוב על זה. ועד כאן להיום. שיהיה לכם ערב טוב והמשך שבוע נעים. מבנימין גרסטן.